אני פה אחד מהבנות של הכפר, ובמיוחד מהיוזמות של הארגון. אנחנו היום עמותה לשיפור מעמד האישה הבדואית בלקיה, אבל לפני שני העמותה אנחנו התחלנו כארגון בנות צעירות, בנות שיכבת לנו מהחברה, יכבת לנו יותר מהאישה. התחלנו בהרבה דברים, למשל קייטנות לילדים בחופש הגדול. זה היה בשנת 87. לימדנו את הנשים בתוך הבתים, קרוב וכתוב, אמהות שאולת הנזמנות ללמוד, ערבית ועברית. שרצינו להוציא את הנשים האלה שעזרו לנו בערכות הצהריים לילדים בחופש הגדול בשנת 87, והאישה למקום לא יכולה להגיד, כן, אני מסכימה לצאת לטיול, היו לנו 60 נשים, היה אישור מבעלים ל-28 נשים שיצאו את הטיול. והנשים האלה שהפעם הראשונה שהן יוצאות מהבית לטיול, הנשים האלה מתי היו יוצאות מהבית בכלל? רק שהיא יכולה לקופת חולים או שהיא הולדת לבית חולים. שהיו אומרים שהאישה הבדואית באה ללדת בסורוקה כאילו היא באה לחגיגה, כן, היא באה לחגיגה. כשהגענו לחיפה הייתה לנו הפתעה שיש נשים שזו הייתה פעם ראשונה בחיים שראו את הים. ששאלו מה זה, ואמר להם זה ים, מה זה ים, כמות המים, לאן זה מגיע. ממש הייתה לנו הפתעה, ואמרו לנו בנות, אפילו עתינה צעירות, אם לא הייתם במסגרת הלימודים, מי היה מוציא אותך טיול כזה? אבא או אח או הדוד, אף אחד לא מוציא אותך טיול אם היית לא היית במסגרת הלימודים. חזרנו לפה ואמרנו שאנחנו רוצות להתמקד ולעזור כמה שיותר לאישה, כי האישה היא הכל בתוך הבית, היא האימא, היא אחות, היא מחנכת. אז בשנת 92 נרשמנו כעמותה רשומה, אנחנו פה כעמותת נשים, עמותה ראשונה בנגב, היום עושים כל מיני פעילויות, מפגשים, נותנים יותר לאישה שתדע את הזכויות שלה, לילדים שידעו את הזכויות שלהם, לבנות, לכל אחד שידע את הזכויות שלהם, אם זה בבית, בקהילה, במדינה שיש לו זכויות, עם ידע, יוכל לקבל הכל. בלי מדעות אנחנו נשאר חברה חלשה. יש הרבה אנשים שמכירים אותנו דרך רקמת המדבר. אם אנחנו מדבר רק על הרקמה, לא עשינו שינוי, שכל החיים של האישה הבדואית רוקמת. לקחנו את הרקמה היותר לעבוד על עצמת נשים. אישה יוצאת מהבית, פוגשת עוד ועוד אנשים. התחלנו ברקמה עם 6 נשים, היום בערך יש לנו 160 נשים שעובדות ברקמה. התנגדות מפה מהקהילה הגברית, לא רק בגלל שאנחנו עובדות ברקמה. שראו מעבר לרקמה, אנחנו מכניסות לכל דבר, למשל נגד ריבוי נשים, נגד רצח נשים וכל הדברים האלה, זה שיותר שיפחיד. בהתחלה שהיינו נכנסות למשפחות שהן לא מהמשפחה שלי, היו נותנים לילדים לצאת, לזרוק אבנים עלינו, תגידו לבנות האלה שלא יכנסו עוד. שאם אנחנו נכנסים לבתים, כאילו אנחנו באות לקלקל עליהם את הנשים שלהם. אנחנו באות, רוצות להדריך, לתת את ההדרכה כמו שצריך, רוצות בסוף להיות שוויון בין האישה והגבר, ביני לבין אח שלי, בין האימא שלי לאבא שלי. כשיהיה שוויון ביניהם, אז אנחנו נהיה אחר כך חברה יותר מתקדמת.